זה אחד מהדברים שהכי מפחיד את האימהות של ילדים עם צרכים מיוחדים, מה יהיה שאימא כבר לא נמצאת. מה יהיה? מי יטפל בילד? I'm not going anywhere too soon, so don't worry about it. But yeah, we should be hopeful. We should be hopeful for that cure. Oi. Yes, הרגע שקיבלנו את הטלפון הזה, זה היה המסמר בארון, והיה לי מאוד קשה. היה לשנינו מאוד קשה. צד השני, סוף סוף זה נתן לנו כיוון. התחלנו להתחבר לאנשים, התחלנו לחפש משפחות עם בנות דומות לליאורה. 2, 3. You're so bad. Get it now, Alba! You ran like an old lady. אני חושבת שהרבה פעמים הרגעים הכי קשים זה איך אנשים מתייחסים אליה או מתייחסים אליך בגללה. אנשים פשוט מסתכלים קצת מוזר. זה מאוד קשה לאנשים להבין שאנחנו כן יחידה כמשפחה, אבל בגלל שהיא ככה זה לא אומר שיש משהו לא בסדר עם השאר. ליאורה, אני רוצה שהיא תישאר בריאה, שהמצב הבריאותי שלה יישאר כמו שזה ולא יחמיר, שהקמת שלה לא יחמיר, שההליכה שלה תשתפר, ושאנחנו נבין אותה יותר טוב. כי יום אחד כאשר היא תדבר, אני אשמח מאוד לשמוע מה שיש לה להגיד, אפילו שאולי זה לא יהיה דברים הכי נעימים. אני בטוחה שיהיה לה ביקורת עליי, אבל זה בסדר גמור. אבל שאיכות החיים שלה תהיה הכי טובה וגבוהה שרק יכול להיות. זה מתסכל אותי שאני מרגישה שאני לא מצליחה להוציא ממנה, שזה לא היא מתקשרת, אז זה אנחנו שלא מבינים את השפה שלה. וזה מאוד קשה וזה מאוד מתסכל, ואני כל פעם אומרת לה שיש לה המון סבלנות, ממש, יש לה המון סבלנות איתנו. החלום האולטימט, כאילו הכי גדול, זה שבאמת ימצאו תרופה או ימצאו דרך להפוך את זה, את הרט סינדרום, אבל אם זה לא יקרה, אני חושבת שהחלום זה שאנחנו נצליח להתמודד איתה, שאנחנו נלמד לעבוד מעבר לציפיות שלנו. וכמו שאמי אמרה, להכיר אותה וללמוד מה שהיא רוצה ולעבוד איתה. זה כי שיהיה פתרון, אני לא יודעת אם אני יכול ליהנות מזה. יכול להיות שהיא כן, יכול להיות שאני לא. ליאורה, אני הייתי מתה לראות אותך בחתונה שלך, הולכת עם החתן, שאני ארקוד בחתונה שלך, ושאני יכולה להחזיק את הנכדים. ושאת תתבטאי בצורה הכי טובה שאת רוצה, ושאת פשוט תהיה הכי מעורבת בחברה ובחיי משפחה שאת רוצה. אני אשמח מאוד אם זה קורה.